השעה 12 בצהריים, במישיגן החורפית, מינוס 10 מעלות, ואני בדיוק בדרכי חזרה מהקמפוס, מפגישות עם סטודנטים, אל עבר ההלל בו אני עובדת, כדי לראיין סטודנטים לתגלית. אז היי, אני לירז, בת 28, במקום מרעננה, וכיום שליחת הסוכנות היהודית להלל באוניברסיטת מישיגן. אתם בטח שואלים את עצמכם מה גרם לי לרצות לצאת לשליחות במקום שבו מינוס 10 מעלות נחשב במזג אוויר די טוב. אז הנה ממש בכמה שניות על עצמי. למדתי משפטים וממשל במרכז הבינתחומי בהרצליה, ובמקביל להיותי סטודנטית הייתי שגרירה בארגון שגרירי רוטשילד, ולימים גם מרכזת בארגון. בשגרירי רוטשילד למדתי לפעול למען חברה צודקת יותר, לעבוד בצוות ותמיד לקחת יוזמה. מה שגרם לי לרצות לצאת לשליחות ולפעול למען העם היהודי ומדינת ישראל. הקהילה במישיגן היא קהילה מדהימה, מחבקת ותומכת, ולמעשה באופן מסוים כבר המשפחה השנייה שלי. במשך 7 השנים האחרונות יצא לי לעבוד עם הקהילה במסגרת תוכנית שותפות גליל מרכזי, והנה אני היום, כבר 1.5 שנים, גרה במישיגן ונהנית מכל רגע. רוצים להצטרף אליי?